יש לך את הדף, יכול להביא דף? יש בדף זין עמוד א', רבי חמא אומר פנים. הדין הראשון שמישהו בנה קיר וסתם את החלון של חברו, והחבר מאוד לא אהב את זה, וזה שהפיל עליו, זה שבנה את הקיר הציע, אני אסתור לך את כל הבית, אני אשים אותך במלון, אני אבנה את הכל מחדש. שום דבר, אומר רבי חמא, תוריד את הקיר, אסור לך להפיל. אם אתה מאפיל, אתה מזיק, אתה גונב את האור של השני. יש לו אור, זה הבית שלו, אסור להפיל. לא יכול להיות דין יותר ברור ויותר קיצוני. שום דבר, הוא לא מוכן לשום פשרה, אתה צריך להוריד את הקיר, אסור להפיל. וכשממשיכים בסוגיה, אנחנו מוצאים הדין המפורסם של נהרדה, של רבי חמא, של שמואל, ששני אחים שחלקו, תרי אחי דפלגי הדדי, אחד קיבל את הרביצה, אחד קיבל את הספלידה, אחד קיבל את הארמון, ובעל התרביצה עכשיו רוצה בשטח שלו, שגם הוא יעשה לביתו, גם הוא רוצה לבנות בית, ארמון כמו השכן שלו, כמו האח שלו, ובשביל זה הוא קיבל כסף, ועכשיו הוא בונה את ביתו, בצורה שזה מאפיל על השכן שלו, ובזה רבי חמא אומר אסור, מותר להפיל. בנפשי כבנינה, בדידי כבנינה, אני בונה בשלי ומותר להפיל. שואל הגות השרי, זה סתירה, קודם אמרת שלא. כך גם התוספות ישנים, ובכלל יש גם בדף בית עמוד בית שאסור להפיל, ויש בקף בית שכנגדן שלא יאפיל, אסור להפיל, ופה פתאום כתוב שאחים שחלקו מותר לבנות חומה ומותר להפיל אחד על השני, כי כל אחד עושה בתוך שלו, וזה לא נקרא מזיק. אומר התוספות ישנים, ברור שאסור להפיל, לכן פירש רבנו תם, תראו את התוספות ישנים בפנים. קשיא, מה רבי חמא אומר שדינא כאמרליה שהוא בונה בשלו ומותר לו להפיל? איך מותר להפיל? רבי חמא אומר מקודם בדינא כמעקב שאסור להפיל. זה גמרות, חלונות בין מלמעלה בין למטה שלא יאפיל. זה מזיק. ומסתבר גם שכשהם עשו את ההסכם חלוקה הוא לא היה מובן שהוא מקבל את הספלידה, ובגלל זה הוא שילם לו המון, מכיוון שהוא מקבל בית עם הרבה אורה. כך שואל תוספות ישנים. עונה תוספות, לכן פירש רבנו תם, דמאותה ספלידה לא היה מתמעט מאורה שלו, אותו בניין היה רחוק. באמת אסור להפיל. גם במצב ששני אחים שחלקו, גם במצב שאין שום חזקת ג' שנים, יש איסור להזיק, אסור להחשיך, כי בזה אתה מבטל את כל הספלידה, בזה אתה הורס לו את הבית, וזה דין פשוט. מה שכאן כתוב ברבי חמא, שמותר לבנות קיר, זה משהו אחר לגמרי. פה מדובר שהאבא היה רגיל, שהוא היה מסתכל דרך הבית שלו, והיה רואה את השדות, הפועלים, עכשיו אתה בן, מקבל חצי מהשדות,
ועכשיו לא תוכל להסתכל, כי עכשיו הוא בנה קיר, ורק הוא מסתכל על השדות. עכשיו זה מביא לך הרבה הוצאות, זה הורס לך את הפרנסה, זה דבר שאתה חושב שמגיע לך, כי גם אבא היה את זה. וכי איך הדדר אבטן, כך אתה מבקש את זה, ועל זה רבי חמה, וזה התורה של שמואל, נערדה, שאחים שחלקו, חיים חדשים, פנים חדשות באו לכאן, אין להם זה על זה כלום, ומותר להפיל, מותר להגיד שאין שום חזקות לכלום, ומה שחשבת שיכולת, מה שאבא היה רואה את הנוף, והיה רואה את הפועלים, לזה אין לך, אין לך אפשרות. רבינו יונה עונה בצורה אחרת לגמרי, וזה מה שכתוב ברש"י, הוא מיישב את הסוגיות בצורה פשוטה, שבעצם יש הבדל בין שני אחים שחלקו לבין שני שותפים. שני שותפים מדובר שהוא החזיק ג' שנים, ואם הוא החזיק ג' שנים אז יש לי חזקת אורה, מושג הכי פשוט, אני רגיל לקבל אורה לבית, ואתה ויתרת לי, ולא רק שוויתרת לי בזה שלא אמרת כלום, מכרת לי, רק אין לי עכשיו את השטר, אבל סיכמנו בינינו שאתה תן לי אורה, שזה הצד שלי, זה הזכויות פנייה, יש לי חזקת אורה. אז בזה אמר רבי חמה שאסור לבנות קיר ואסור להפיל, וגם אם תציע לו את מלון ותבנה לו מחדש, אסור. יש לו חזקת אורה, וזה הזכויות הפשוטות. אבל הסוגיה השנייה, מדובר שאין חזקת ג' שנים. מה הכוונה אין חזקת ג' שנים? זה אחים שחלקו, אין להם שום חזקות, זה חיים חדשים, וזה מצב חדש, ופשיטה, שבזה זה הדין שנאמר, שאל תגיד שאתה דר כדרך שדר אבותיך, ושזה כאילו מוחזק, אין לך שום חזקות. ולפי, וזה רבינו יונה, וזה כתוב ברש"י, אותו יסוד, שזה ההסבר, שמה שכתוב בחלק הראשון של הגמרא, שאסור להפיל, זה כשאדם יש לו חזקת אורה. לפי רש"י זה תוך 3 שנים, וטענה, וראשונים אחרים מיד, אבל אם אין חזקת אורה, נגיד שהוא ישב שם שנה עם החלון, אז מותר להפיל. זה הדין אחים שחלקו, דין פשוט שהכל מתחיל מחדש. אבל אומר רש"י, שאם אחים שחלקו ואתה רוצה עכשיו, הכל מתחיל מחדש, ואתה רוצה לבנות קיר שיהפוך את האספידה שלו לחשוך לגמרי, כמו בלוקים, איך שהרב איציק אומר, זה פשוט יהפך להיות רמת חיים, זה לא וילה כבר, זה עכשיו בנייה רוויה, אין לך כיווני אוויר, זה פשוט מוריד את כל הערך של הבית, מותר, אני עושה בתוך שלי. ועל זה תוספות אומר, שפשיטה שאסור. תוספות חילק שפה מדובר על נוף, משהו אחר, אבל אם אתה בא ובונה קיר שיהרוס את החיים, יהרוס את הבית, את השם בית של השכן שלך, אז בזה הפשטות בתוספות אתה נקרא מזיק. כך המהר"ם מפרש את זה, וכך כשמעיינים בתוספות ישנים, כשהוא מביא את התוספות, הוא לא מזכיר שפעם מדובר שמוכר בעין יפה מוכר, הוא אומר ספרות פשוטות, וזה מה שהתוספות ישנים אומר, שברור שאסור גם כשאין חזקת ג' שנים, אסור, וזה מאוד חשוב, גם כשאין חזקת ג' שנים, אסור להפיל על הבית של השני בצורה שזה יהרוס לו את הבית. ומה שמובא שצריך חזקות, זה כשזה לא יהרוס את הבית, אבל כשזה יהרוס את הבית, אסור לעשות מעשה שישבית את הבית של השני. אלא אם כן, יש, גם אם אין שום חזקה, אסור לעשות מעשה שישבית את האור של השני. ורש"י אומר, למה לא? מותר לי לבנות, אני עושה בתוך שלי, וכל עוד שאין חזקות, אין לך חזקת תורה, אני בונה את הקיר, וזה לא נקרא מזיק, מה אני עושה לך? אני לא
נכנס בך, אני לא מעצים את החושך אצלך, החושך אצלך זה בא לבד. אני לא מגרש, החושך הוא מציאות שאין אור, מה זה קשור אליי? אני גרמתי שאין לך אור בבית, שאין לך מקור של שמש, שמש מגיע אליי, אני בונה את ביתי, מה שלא מגיע אליך ממש בעיה שלך, אין בזה שום מזיק בכלל. אבל תוספות מבין, ככה ברכת אברהם מסביר את זה, שברור שאין מזיק בהלכות ארבע אבות נזיקים, הוא לא עושה לו כלום. אבל יש דבר יסודי בהלכות שכנים, שזה תקנת חכמים, או שזה ספרה, ואהבת לרעך כמוך, הוא אומר, זה כלל גדול בתורה, זה כל התורה כולה, לא שייך שאתה תשבית את הבית שלי. יש לי בית ועכשיו אין לי בית, לא שייך. אתה עושה משהו, זה מזיק בלכות שכנים. זה ודאי לא ואהבת לרעך כמוך, וזה תקנות השכנים, או שזה מזיק, יש לי בית, הרי זה עשו חלוקה, יש לי בית, עכשיו אתה שם קיר, אין לי בית, זה השפטה. אתה יכול להגיד שאתה עושה בתוך שלך, טכנית, זה לא נקרא שהזקת, זה סופר מזיק, והדבר הזה כן נקרא מזיק. זה יסוד הוויכוח בין רש"י לתוספות. כך מסבירים האחרונים. האחרונים האחרים מסבירים שזה קשה מאוד להגיד בתוספות, שזה נקרא ממש מזיק. הרי הוא לא עושה דקום. ומי אמר שיש לו בית? בעיקר הכל תלוי כמה הוא שילם. הרי מה מדובר פה? שני אחים שחלקו, ודמיינו את המצב, יש וילה, אבא היה חי, כמו מלך, פרדס, חצר, תרביצה, גינה גדולה, ומגרש של דונם. הבית היה בנוי על חצי דונם, וילה, אחרי זה יש חצי דונם, גינה. עכשיו עושים חלוקה, אחד מקבל את הקרקע, הוא יכול לבנות בית כאוות נפשו, שני מקבל את הווילה של אבא עם כל הידיות כבר, הכל גמור. אז זה לא פייר, זה צריך לעשות שומה. שאלה איזה שומה עשו? אם עשו שומה, בא שמאי, והוא אומר, עכשיו שניכם יקבלו בתים שהם לא וילות, לוקחים הכל בחשבון, שיהיה רק שלוש כיווני אוויר ולא ארבע, ואם זה הולך להיות בלוקים, ותצטרך למצוא פתרונות אחרים לאור, אז תצטרכו, ואם שילמו כך, אז מה תוסד זועק שתימה שיכול להפיל? זה ההסכם, זה מה שעשינו. ואומרים האחרונים, שתלוי באמת מה עשו, האם מדובר פה שעשו אומדנה בלי קשר לאור, והספרידה לא שילם כל כך הרבה, כי הוא יודע שבסוף יקבל בלוקים, הוא בסוף יקבל שירסו לו את האור, וזה לא הולך להיות וילה, אז אם הוא לא שילם כל כך הרבה, אז ברור שמותר לו להפיל על הצד הזה, ואם הוא שילם המון כי הוא רוצה ספלידה, אז ברור שהוא לא יכול להפיל, ולכולי עלמא, אין מושג של מזיק, והרי זה חלוקה חדשה, זה עולם חדש, ומה פה שאני מזיק? מי אמר שיש לך ספלידה? אולי יש לך בלוקים, אולי אין לך כלום? כלומר, איפה, למה אני מזיק? הרי, בואו נעבור נושא לשנייה. אם אדם ישים דוד שמש, והוא יעמיד את הדוד שמש, ומיד איך שהוא שם את הדוד שמש, השכן יוצא החוצה, ואומר, תוריד את הדוד שמש, אני עכשיו בונה, אני בונה את הקומה השנייה. הוא אומר, לא, אתה לא בונה קומה שנייה, כי יש לי פה דוד שמש. ואם אתה בונה קומה שנייה, אתה הורס לי את הדוד שמש. נו, מה כל אחד מבין לבד? שמה? מי אמר שמותר לך לשים דוד שמש? אל תשים דוד שמש. אתה אומר שיש לך דוד שמש ואני מסתיר לך. תוריד את הדוד שמש. מיד מחיתי, אני לא רוצה פה דוד שמש. ואתה דבר פה, חיים חדשים, מי אמר שיש לך ספלידה? אם שילמת, אז ברור שמגיע לך הספלידה. לכן הסברה של פשטות הפוסקים, שהכל שאלה של כמה כסף שולם, למרות שיש מערם ויש שמדייקים
בתוספות ישנים למרות שאף אחד לא מזכיר פה את היסוד של מזיק, אבל שהכוונה שלהם שלא יעלה על הדעת, זה לא ואהבת לרעך כמוך, שאם יש לי מציאות של בית, פה יש לי בית, זה לא דומה לבית שמש, יש לי פה בית, הרי זה מה שקיבלת, ופתאום הוא יבנה, לא פתאום, זה מיד, לא היה שום חזקות פה, מיד הוא בונה את הקיר, לא יעלה על הדעת, כי זה נקרא מזיק. אבל רש"י לא מבין כך, והרבה ראשונים לא הבינו כמו הרעיון הזה של מזיק, והם פירשו, ועכשיו אנחנו עוברים לפשט בגמרא. הם פירשו פשט, ששותפים, שתם שכנים, אז תלוי בחזקות. אם יש חזקה שהיו פה ג' שנים, שהיה פה מצב שהיה לו אור ג' שנים, אז אסור להפיל. אם אין חזקה, מותר להפיל. אחים שחלקו, זה מצב שאין שום חזקות. אז ממילא מותר להפיל, אבל אם הוא היה שם, אם זה שותפים וישבו שם רק שנה, מותר להפיל. אם ישבו שלוש שנים, אסור להפיל. אז יש הבדל בין אחים שחלקו לבין סתם שותפים. סתם שותפים, מה הדין? אם היה חזקה, אסור. אחים שחלקו, מותר, כי זה נידון, כאילו שאין שום חזקה. על אותו משקל ממש לומד המהר"ם פשט בתוספות. המהר"ם דן האם מישהו, אנחנו נלמד אותו, שמישהו שיש לו נוף שלוש שנים, ארבע שנים, עשר שנה, יש לו נוף, הוא רגיל, שיוצא החוצה, הוא רואה את כל הרי, התשובה פה שנכתבה זה בצפת, הוא רואה את כל הגליל, ובשביל זה הוא קנה את הדירה. קנה דירה בנתניה, רואה את הים. קנה דירה בשדרות מול הישיבה, הוא רואה את הישיבה. זה מה שהוא רצה לראות. נוף. וכמה שנים כבר? האם יש מושג שאני החזקתי? אני מוחזק בנוף. הרי מוחזק באורה, רש"י אומר שיש מושג. אני מוחזק שיש לי אור שנכנס לבית. פה זה לא אור שנכנס לבית, זה משהו הרבה יותר יפה, זה ים. אני רואה ים, זה יותר חשוב מלראות, כל אחד נכנס לדירה, רואה את הים. נכנסים לדירה, רואים את הרי המירון. האם יש מושג שחזקה? אני מוחזק לראייה. אומר המבית, הוא ראשון, שבואו נלמד את התוספות. יוצא מפורש שיש מושג של חזקת נוף. הרי מה מדובר פה? שהאח טוען, אבא היה רגיל לנוף, הוא היה רגיל לראות את השדות, ומהשדות האלו הוא היה רגיל שהוא מפקח על העובדים שלו, וזה כל היופי בבית שלו, שיכול לשבת בבית, לשתות כוס תה, והוא מפקח על העובדים. ובחי גבנה, בשאר שותפים, שכנים, משמע שיש חזקה. יש חזקת נוף, רק החידוש הוא באחין שחלקו, שאין שום חזקות, הכל מתפוצץ, מצב חדש, אחים שחלקו אין להם זה על זה כלום, מה הכוונה? אין חזקות. מה שבשאר שותפים יש חזקת ג' שנים, לפי רש"י בחזקת תורה, לפי התוספות לא של חזקת תורה, כי זה תמיד אסור לבנות קיר מול החלון של מישהו. אז פה מדובר על חזקת נוף של ג' שנים, שזה לא הורס לו את הבית, זה רק הורס איזשהו שימוש שהיה לו עם הבית, שהיה לו שימוש של נוף, היה לו שימוש של שימוש של הוא השתמש בדוד שמש, הוא השתמש בשמש, היה לו שימוש של פועלים, המקרה של התוספות, היה לי שימוש. אז אם זה ישר שותפים, אז זה היה מועיל ג' שנים. ואם, אבל החידוש כאן של הגמרא, נתרי אחי דפלגי הדדי, שני אחים שחלקו אחד עם השני, עכשיו זה מצב חדש, אין חזקות, אין, עכשיו מתחילים הכל מחדש כאילו שאף אחד לא החזיק. מה משמע? שאם זה לא אחים שחלקו, שאין להם זה על זה כלום, זה שני שכנים, והחזיקו אחד על השני בנוף, דיוק פשוט, כך דייק המהר"ם, וכך הוא פוסק להלכה, שבנוף
יש חזקה, זה כמו חזקת תורה, הרי בדיוק כמו שיש חזקת תורה לפי רש"י, לפי רבנו תם יש חזקת נוב, רק באחים שחלקו אין. למה? כי באחים שחלקו אין שום חזקות זה לזה. זה דיוק פשוט, ואחרי זה הוא מרחיק לכת ואומר שגם רש"י יסכים לזה. הרי רש"י גם יסכים רש"י לא פירש כמו תוספות שמדובר פה בהסתרת נוב, מכיוון שכתוב כמה פלית עליי, אתה עושה לי חושך, לא שאתה מסתיר לי, אתה עושה לי חושך. הסימן שהגמרא לא מדברת על הסתרת נוף, אבל גם הוא יודע מסברה פשוטה שנוף זה חלק מהשימושים הבסיסיים של בית. כל אחד נכנס לבית ואומר איזה נוף, אם זה פונקציה, אם זה בית עם נוף, זה חלק מהבית. בשמאות יש הרבה סעיפים, סעיף אחד זה נוף, יש נוף מהמם, מעלה את ערך הדירה, יש לשמאים, הם יודעים בכמה זה מעלה את הדירה, בכמה אחוזים. כן. אין סברה שהוא יכול להגיד לו, כל הסברה היא שאולי הוא יכול להמשיך את המצב הקיים, אבל לחדש מצב מה פתאום, אבל להמשיך את המצב הקיים, שכמו שאבא היה לו נוף, וזה שימושים שהיו פה, אז גם הבן רוצה את השימושים, הוא אומר גם לי, נמשיך את החזקה שהיה לאבא. אז זה כתוב בגמרא, אין חזקות, אחים שחלקו, הכל מתחיל מחדש, אין להם חזקות, זה על זה, אין נוף. כמו שרש"י אומר, אין חזקת הוראה, הרבנו תם יגיד בדיוק אותו דבר, שאין אין נוף, זה גם אחד מהשימושים, שיש בזה חזקה, אבל לא אצל אחים שחלקו. גם רש"י יודע שהגמרא לא מדברת על זה, אבל יש מושג שהסתרת נוף. בא מרבך והוא דוחה את הפסיקה הזאת, ובדרך כלל פוסקים כמו המרבך. הוא אומר, א', רבנו תם זה שיטת יחיד, שאר הראשונים יכול להיות שהם לא מסכימים שנוף זה נקרא שימוש, שהרי אפילו אור זה קשה מאוד להגיד שזה שימוש. הרי ידוע, בסוגריים נגיד משהו חשוב, ידוע שרש"י אומר שחזקת אורה זה ג' שנים. ככה רש"י אומר בדף ז' עמוד א', שאם אדם היה לו חלון שלוש שנים, אז הוא יכול להגיד יש לי חזקה ואסור לך להפיל עליה. למה? כי אני השתמשתי שלוש שנים באור שלך. שלוש שנים אני רגיל למצב הזה שאני חינם צורך את כל השמש שלך. כל האור וכל האוויר שלך בא אליי, אני משתמש בזה. שלוש שנים יש לי חזוק. שואלים כולם, רש"י בעצמו בדף ו' עמוד א' העריך להגיד שהחזקות הן מיד. זה רש"י כמו ארוך, שהוא מסביר שחזקות מיד, עם טענה, אבל מיד. ולמה כאן רש"י אומר שחזקת ג' שנים זה חזקה, רק ג' שנים זה חזקה, הרי אפילו שישתמש חודש באור והוא לא מחה, אז סימן שהוא מוותר לו על השימוש באור. למה רש"י קפץ לשלוש שנים? נאמרו באחרונים הרבה תירוצים. יש תירוץ אחד שאומרים שלפי היד רמה, שמתי זה חזקה מיד? אם הוא עשה מעשה. אם אדם נכנס לחצר שלי, תלה משהו על הקיר, או שם קורה על הקיר, עשה מעשה, הוא מחדש משהו, אז אני אמור להזדעק ולמחות. אבל כאן לא היה שום מעשה, אז כאן זה לוקח הרבה יותר זמן, שלוש שנים. אחרים אומרים, פה זה שימוש, שאם יפגעו בשימוש הזה, זה פגיעה גדולה, ופגיעה גדולה צריך, מכיוון שזה נזק גדול, צריך שלוש שנים עד שיבצר חזקה שהוא יכול להגיד שיש לו חזקת אורה. אבל תירוץ שלישי, והוא מה שחשוב לנו לדיון, שכל כך קשה
להבין את המושג הזה של חזקת אורה. מה זה חזקת אורה? אני משתמש, איזה חוצפן בעל החלון. מה הוא אומר? שאתה, כבר 3 שנים אני משתמש באור שלך. אומר בעל החצר, אתה משתמש? אתה לא משתמש בכלום. מילא אם היית בא אליי ומשתמש בכלל שלי, או נכנס לחצר שלי ועושה שימושים, זה נקרא שימוש, שאפשר לבוא ולהגיד שאני אמור להזדעק. אבל מה אני אמור להזדעק? אני לא חושב, אתה לא משתמש בי בכלל, אתה משתמש באוצרות שמיים שנותנים לך אור, עד שאני אבנה, למה שאני אמחה? הרי אתה לא משתמש בי, ואין פה דבר שיכול להיווצר חזקה שתשמישין, אז מה? אבל זה לא שימוש, זה לא משהו שאני חשבתי על זה, לכן ב3 שנים כן יש חזקה, כי יש פה משהו, יש פה איזשהו שימוש שמתחיל להיות רציני, אבל להגיד מיד, כך אומרים האחרונים, מיד זה לא יהיה חזקה, למה? מכיוון שהוא לא, יש פה שימוש מאוד לייט, יש פה שימוש שהוא לא שימוש אמיתי, שאתה לא נכנס בי, אני לא אמור למחות, אתה לא פוגע בבעלות שלי בקיו זה, ומה שאני לא אוכל אחרי זה לבנות כותל, אז זה חזקה אחרת, שלזה צריך 3 שנים. זה לא חזקת תשמישין רגיל, כך רוצים ליישב את את הרש"י, כי, וזה היסוד, שאדם שמשתמש באור, זה לא שימוש כמו שאר השימושים, על אותו משקל, אומר המרבך, שהוא מתווכח עם הפסק של המערם. הוא אומר, להשתמש בנוף זה לא שימוש, זה לא משהו שבכלל צריכים למחות בדבר הזה. אל תדייק כמו שרש"י, כי זה לא דומה. אל תדייק ששני אחים שחלקו, אין להם נוף, אז הוא יכול לבנות קיר, אבל שני שותפים, יש חזקה לנוף. אין לעולם חזקה לנוף. למה? מכיוון שנוף זה לא שימוש של בית. נוף זה צ'ופר שיוצא לך, זה לא השימוש של בית, זה לא קשור לתשמישין הרגילים של הבית, ודבר כזה אומר המלבח, שצריכים לקרוא את הגמרא כך לפי רבנו תם. צריכים לקרוא את הגמרא, שהגמרא אומרת ששני, אם יש שני אחים שחלקו, ואחד רוצה לבנות קיר להפיל עליו, ברור שאסור, כי זה הורס לו את הבית. אם יש שני אחים שחלקו, והוא רוצה להרוס לו את הנוף, אז היה אהבה מינה להגיד שבהלכות חלוקה לא ניתן לו להרוס את הנוף, כי הוא רוצה לגור כמו שאבא גר, כמה שמלן שאין לו טענה כזאת, והוא חוזר להיות כמו כולם, שאין שום דינים של מוחזקות בנוף, ואין שום, וזה לא נקרא שימוש, וכל צד יכול לבנות ולהסתיר את הנוף איך שהוא רוצה, והגמרא לא חילקה בשני אחים שחלקו לבין שאר שותפים, שבשאר שותפים כן יהיה חזקת נוף, ושני אחים שחלקו לא יהיה חזקת נוף. לעולם לא יהיה חזקת נוף, רק הגמרא דנה שאולי בשני אחים שחלקו משום מה יש ספרה לבוא ולהגיד שבשני אחים שחלקו יותר, הוא יכול להגיד שהם רוצים להיות כמה שיותר קרובים לאיך שאבא היה חי ואבא היה נוהג, וכמו שאבא היה מקבל מהספלידה הוא היה יכול לראות את הפועלים גם הם, כמה שמרן שלו עשיתם חלוקה וזה לא היה בפנים בתוך הכסף, עכשיו זה מצב חדש ואין חזקה, ממש כמו שאין חזקה בשני שותפים בכלל, כי זה לא שימוש רציני. אם אתה רוצה להפיל עליו, אז זה אי אפשר, כי זה מזיק, אסור להזיק, או זה נקרא להשפיט את כל הבית. אבל אם אתה רוצה להסתיר לו את הנוף, זה בדבר כזה אין חזקות בכלל. כך אמר הרב"ח מבין שגם לפי רבנותם לא יצא הדיון הזה, אחרי זה הוא מרגיש שזה חלש, מכיוון, הוא אומר זה דוחק, מכיוון שהפשטות בסוגיה, שאחים שחלקו, להם אין חזקות.
אבל שאר אנשים, שני שותפים סתם, יש חזקות, באותו דבר שבחין שחלקו אין חזקות, ושאר שותפים יש חזקות. לכן הוא אומר עוד שתי סיבות, שהוא אומר שהמהר"ם טועה, א', לא פוסקים כמו רבנו תם, כי בכלל, אפילו שרבנו תם כן התכוון להגיד שבשאר שותפים יש חזקה בנוף, אנחנו לא פוסקים, כי שאר הראשונים יסברו, כמו שהתחלנו להגיד מקודם, שבדברים, שימושים שהם חיצוניים, כמו נוף, אין בזה חזקות בכלל, רק רבנו תם אמר שכן. שנית, הוא אמר שיכול להיות, וזו נקודה מאוד חשובה, שיכול להיות שגם רבנו תם רק אמר את זה בשימוש שזה לראות פועלים. ששימוש כזה לראות פועלים, זה שימוש חשוב, זה שימוש שאם אין, אם מסתירים את זה, אז הרסת לי את השימוש שהיה קבוע בבית, שהיה לי חזקה על השימוש הקבוע הזה, ואת השימוש הזה אני לא מוכן, בדבר כזה כן יש חזקה. אבל בנוף, נוף זה לא שימוש של בית, בנוף גם רבנו תם לא אלא בדעתו להגיד שנוף זה חלק מהבית, הרי ידוע, הנוף משתנה לפי איך שיצייר את זה הסביבה שלך, הנוף זה הסביבה והסביבה הם יקבעו לפי אתרי בנייה שכל האנשים מסביב יקבלו, זה יקבע מה הנוף שלך, מה אתה בא בטענה שפעם היה לך נוף כזה עכשיו לא, זה לא שימוש, וגם רבנו תם לא התכוון שזה יהיה שימוש של בית שאפשר להגיד שיש שהוא מפריע לשימוש הזה. על פי הדבר הזה, הפוסקים דנים מה יהיה הדין באמת אם אדם שם דוד שמש, אבל אם הוא שם מיד מה שדיברנו מקודם זה הרי מגוחך, אם הוא שם מיד ומיד יוצא השכן ואומר מה זה הדוד שמש פה, אתה לא יודע שאני עוד מעט מסתיר לך את השמש, והוא מוכה מיד, פשיטה שהוא יכול למחות, מי אתה לשים דוד שמש ולהגיד לי מה לעשות בחצר שלי, לא יעלה על הדעת. אבל פה מדובר שהדוד שמש פה לדורי דורות, זה כבר 4 שנים נדמה לי שהדוד שמש פה, לא אמרת כלום, עברו 3 שנים, האם יש חזקה לדוד שמש, או שאני תולה פה את הכביסה, ושם פה לפעמים כביסה, ועכשיו אתה שם קיר, תורס לי את השמש, עכשיו אני לא יכול, ביטלת לי את השימושים של הבית. אז הפוסקים רוצים להגיד, שבדוד שמש, יש, בלי שמש, דוד שמש לא פועל, וזהו, מושבת, רק אין מים חמים. אז בדבר כזה, ודוד שמש זה קבוע, אז בדבר כזה יש חזקה, כי זה נקרא תשמיש קבוע, שאתה מבטל את זה אחרי, אם אתה תבנה את הקיר. אבל בשימושים הרעים, שמעמידים כביסה, פעם פה, פעם שם, וזה לא חדר כביסה, אז בדבר כזה הם רוצים להגיד שזה לא נקרא שיש בזה חזקה, כי זה לא שימוש קבוע. לפי מה שראינו, הדבר תלוי בתירוצים השונים של המהרלב"ח. לפי תירוצים מסוימים של המהרלב"ח, שהוא מתווכח בכלל עם אפשרות להגיד ש... שימוש עקיף, גם שימוש של פועלים, זה נקרא שימוש, כי זה לא הורה, זה לא כל הבית, זה לא שבלי זה אין בית, זה שימוש שהתרגלת, מעכשיו תתרגל שלא, אין בזה חזקה בכלל, אז גם יצא שאין חזקה בכלל למציאות של דוד שמש, כי מה אני טוען? שאני רגיל 4 שנים לקחת שמש, בסדר, עכשיו יש מציאות חדשה, הנוף השתנה, ועכשיו יש קיר, שמותר לי לבנות קיר, כך למשל פה בעירייה, פשוט שהם לא יתחשבו עם זה שיש לך דוד שמש 4 שנים, יגידו עכשיו בונים, ויחשבו שזה ממש תמוע להגיד שאדם מוחזק, אבל ככה הפוסקים רוצים לפסוק, שאדם מוחזק לדוד שמש, וזה על סמך הרבנו תם הזה, שגם שימושים אחרים שהם חיצוניים, ולא רק אורה, שזה משהו מהותי, שאור נכנס אליי, אפשר להגיד שזה זה מציאות שהבית מלא אורה, שם זה הבטל לרחוק, זה משהו מחוץ לבית, החוץ השתנה, אתה לא בא לבית בעולם, שאתה יכול להגיד שאתה שולט מה יעשו, כי היה לך תצפית לכל מיני מקומות, עכשיו אין תצפית,
ומה זה אכפת לי אם זה פוגע בדוד שמש, או מה זה אכפת לי אם זה פוגע בעיסוקים שלך. ואז יהיה נגד הפסיקה שאני רואה פה בספרי הקיצורים, שהם כן פוסקים שאדם יש לו חזקה שיש לו חזקה לשימושים שהוא השתמש בשמש, שימושים שהוא השתמש בחצר, שהם לא שימושים שהם מהותיים בחצר. מה שהזכרנו, אני רק מסיים עם הנקודה הזאת, מה שהזכרנו, שאחים שחלקו זה עולם חדש, אחים שחלקו מפסיק, זה פשוט מציאות חדשה, אז נחלקו האחרונים, כמה המציאות החדשה, כמה היא מציאות חדשה, אין להם חלונות זה על זה, מה הכוונה? אז נאמרו בזה הרבה שיטות בראשונים, נאמרו אין להם חלונות זה על זה, הכוונה עכשיו, מעכשיו, משטר חדש, תסתום את החלונות, זה כתוב בראש, לפי הרמב"ן, וגם בראש, יותר מזה, מעכשיו אתה יכול, סליחה, לפי הרמב"ן נגד הראש, משטר חדש במציאות יותר גרועה, מעכשיו אפשר להזיק בזה קריאה, לא צריכים לסתום את החלונות. יש ראשונים שאומרים שאין להם חלונות זה על זה, הכוונה מדבר על הסתרת נוף, מה שראינו ברבי נותן, ויש את הארי שאומר שתלוי כמה הוא מזיק את את החלון, אם הוא סתם מוריד את האור הגדול, אז אין להם חלונות זה על זה. אבל עיקר הוויכוח שיצא, וזה ויכוח מאוד מהותי, שיש ראשונים שאומרים שאחים שחלקו, מצב חדש שמותר עכשיו להזיק איזה קריאה אחד לשני, ומצב חדש שהוא יכול להפיל עליו משהו רגיל לאור. זה הרמב"ן ממש קיצוני. יש שלקחו את הרמב"ן הזה לקיצוניות מאוד מופלגת, זה באבן האזל, דברים כל כך תמוהים, אבל כך הוא כותב, שאחים שחלקו, הפשט הוא שהם לא שכנים, זה מציאות חדשה, אין להם זה על זה כלום, מוכר בעין יפה מוכר עד הסוף, כל אחד מקבל מקסימום זכויות, מה זה אומר? הוא רוצה להגיד, קשה אפילו להגיד את זה, שעכשיו הם לא צריכים לבנות כותל, נגיד אחים שחלקו, ועכשיו יש דרך חצר וזה חצר, כל מהמשנה בתחילת בבא בתרא לא שייכת אליהם, לא צריכים לבנות כותל, למה? זה כמעט אי אפשר להגיד את הדבר הזה, שכל המשנה בבבא בתרא דף ב' עמוד א' מדברת רק על סוטווין שחלקו, אבל אם זה קבלן שמוכר לשני אנשים אין איזה קריאה, אם זה אחים שחלקו אין איזה קריאה, אבל כך הם מבינים שאחים שחלקו זה מציאות שמוכר בעין יפה מוכר שהם לא שכנים, יש להם מציאות חדשה של שמקסימום זכויות בנכס, כמו שני אנשים שקנו מקבלן שמקבלים את המקסימום מוכר בעין יפה מוכר לפי איך שהראשונים פרשו. אבל הפשט הפשוט ברמב"ן זה לא שלא צריכים לבנות כותל, ברור שצריכים לבנות כותל, אין להם חלונות זה על זה, הכוונה שכשיש חלון שצופה שזה איזה קריאה לייט, שבאיזה קריאה הזה יש חזקות שלוש שנים, אז באחים שחלקו אין חזקות, זה מה שנאמר בדין שאחים שחלקו, כל מה שהחזיק אבא זה כל כך מסתבר שאין חזקות, כל מה שהחזיק אבא הוא היה אדם אחד, אז זה לא שייך להגיד שהחזיק אחד לשני, זה מציאות שלא שייך לדבר על חזקות, זה מציאות שהוא רואה לעצמו, זה לא נקרא איזה קריאה, זה פשוט לא היה. עכשיו אחים שחלקו זה מציאות חדשה, וכל מה שנאמר שאין חזקות זה לזה, זה כאילו שאדם פתח עכשיו חלון, ועל זה הראש אומר, צריך לסתום את החלון, אבל לפי הרמב"ן, לא, הוא גם לא צריך, אין חזקות, אין כלום, אין להם זה על זה כלום, אין להם דין ודברים, as is, מה ש... מצוננים את המצב, זה המציאות החדשה שאחים שחלקו, הרי הם כבריאה חדשה, כקטן שנולד, גירות, מציאות חדשה
שלא זזים, כך אומר הרמב"ן, אל תפיל, אם אתה רוצה להפיל, תפיל חופשי. גם אם זה יסתום לו את הבית, אם הוא רוצה להזיק בראייה, אז הוא יכול להמשיך, כי המציאות איך שהיא, היא נשארת, ואין חזקות לשום כיוון, וגם לכיוון הזה שהחלון, אם הוא צופה ומחזיק, אז הפוך, זה כאילו שכן נחזיק, מכיוון שזה מציאות חדשה, שמצלמים את המצב איכשהו, ובזה ראינו שתוספות אומר, שמצלמים את המצב איכשהו, ולכן הוא לא יכול להמשיך להגיד שהוא רוצה לצפות לפועלים שלו, כי יש מקסימום זכויות שכל אחד ואחד, אבל בפנים, בתוכם, כן, יישאר הדינים של הלכות שכנים.